מי מפחד מטראמפ? תוצאות הבחירות בארצות הברית, שבהן רשם הנשיא הנבחר ניצחון מוחץ על קמלה האריס, מעוררות חששות ממשיים במחנה המפסיד. התוצאה, זינוק בהתעניינות ברילוקיישן למגורים או ללימודים. יום לאחר תבוסתה של האריס בבחירות, ציינו 10% מתומכיה כי הם שוקלים מעבר למדינה זרה או למדינה אחרת בארצות הברית. סקר שביצעה Storage Units יום לאחר הבחירות חושף כי רוב האמריקאים ששוקלים רילוקיישן רוצים לעבור לחול, בראש רשימת היעדים המועדפים על האמריקאים, קנדה, בריטניה ומקסיקו. מתוך ארצות הברית עצמה, קליפורניה, ניו יורק וקולורדו הן המדינות שעשויות להפוך למקלט בקרב מי ששואפים לעזוב. הסיבה, מדינות אלה מציעות חקיקה מתקדמת בנושא הפלות, זכויות להט"ב ומערכת חינוך ציבורית חזקה. מי שבולטים ברצון לעשות רילוקיישן הם הסטודנטים שמתעניינים בלימודים מחוץ לארצות הברית. לפי נתוני Study Portals, אתר המספק מידע על לימודים במדינות זרות, יום לאחר הבחירות מספר הפניות זינק ביותר מפי 5, לעומת יום קודם לכן, ל-10,801 פניות. לפי נתוני האתר, המדינות שסטודנטים אמריקאים התעניינו בהן במיוחד היו בריטניה, עם קפיצה של 530% במספר המתעניינים לעומת יום קודם לכן, וקנדה, עם זינוק מדהים של 825% במספר המתעניינים. גם גרמניה, אירלנד ואוסטרליה הפכו ליעדים מבוקשים לסטודנטים. האם אמריקה של 2024 עומדת בפני גל הגירה היסטורי? ארצות הברית, היעד האולטימטיבי לרילוקיישן עבור ישראלים רבים, מחפשת תשובות משלה.